מבית, מהו שכר מצווה בעולם הזה? מצוות אין צריכות כוונה. כך כתוב בפסחים, קי"ד. שכר מצווה בעיה מלך. בקידושין למ"ט. פירוש. ולמאן דאמר מצוות אינן צריכות כוונה, הוא סובר ששכר מצווה בעיה מלך. לעניין כוונה היינו השכל והטעם שבמצווה. והוא באמת השכר של המצווה. שאם האדם תואם טעם המצווה וגם מבין השכל שבדבר, לא צריכים לשכר יותר גדול מזה. לפי זה יוצא, אם אין מצוות צריכות כוונה, ממילא שכר מצווה בעיה על מלך, הלא אין לו שום טעם ושכל במצווה. נמצא שאם האדם נמצא במצב שאין לו שום כוונה, אז נמצא במצב ששכר מצווה בעיה על מלך. כיוון ששכר מצווה הוא הטעם והשכל, הטעם בגוף והשכל במוח, ואם אין לו את זה, בטח שאין לו שכר מצווה בעולם הזה. היות ומצוות אין צריכות את הכוונה, אז השכר, מה זה הכוונה? ומה הוא קורא פה שמצוות אין צריכות כוונה? כוונה אומר השכל והטעם במצווה. דיינו, בן אדם רוצה לעשות מצווה, הוא אומר רק אם אני מבין למה זה טוב, אז אני עושה. או טעם, אם אני נהנה מזה, אז אני עושה. אתה לא צריך ליהנות מזה? לא חייב. ליהנות מזה, או להבין את זה כדי לפעול את הדבר. צריך לפעול למעלה מהדעת. זה נקרא שאין צריכות כוונה. לא שאני לא צריך לכוון לכך שגם הלב שלי יהיה עם הפעולה. לא זה הכוונה, מצוות צריכות כוונה. אלא שאני לא חייב את הדעת שאני אבין בשביל מה, או יבין איך זה עובד, וגם לא צריך לעשות את זה רק אם אני נהנה. מטעם זה הם לא צריכות כוונה. ואם השכר שלי הוא שאני רק יבין, אז זה לא נמצא בעולם הזה. כי אם שכר מצווה הוא הטעם והשכל, והרי בעולם הזה אין את הטעם והשכל, עולם הזה נקרא מקבל האנוכיות, אז ודאי שהוא לא יראה את הטעם באנוכיות. איזה טעם יש באנוכיות להניח תפילין? לקום בבוקר? ללמוד תורה בלילה? איזה טעם יש בזה? לקום בלילה לעבוד בזבל? אפשר להבין, מרוויחים הרבה כסף. אבל לקום בלילה ללמוד תורה, בשביל מה? מה אומרים לי? שכר בעולם הבא? זה אני יכול להבין. אבל עכשיו? לא יותר טוב לשאול. לא, למה? כי מאמינים למעלה מהדעת. כי להבין את זה, שהגוף יבין את זה, הרצון לקבל לעצמי, האנוכיות, תבין את זה, לא מובן. אפשר להמציא תירוצים. אבל באמת, לא ברור לאדם למה הוא עושה את המצוות בעולם הזה. רק הוא צריך לקוות ולהאמין שזה מוביל אותו למקום הנכון. שזה יותר אמת. מתי הוא יבין את זה? כמו עיוור צבעים. כמו עיוור. שאומרים לו, תעשה פעולות ותהיה פיקח. אחרי שתהיה פיקח, תבין בשביל מה עשית את הפעולות. אבל לפני כן, אתה לא יכול להבין. שאלה לאות הקודם. אדם לא צריך להיות תלוי במה החברה חושבת עליי. האם זה נכון גם לצאת מהתלות חברתי, מה החברה הפנימית שלנו חושבת עליי? באופן כללי האדם צריך להיות בקשר
עם הבורא. מה החברה הפנימית חושבת עליי? בשלב הראשון של העבודה זה דבר חשוב. אבל שאני לא אעשה רק כדי שיחשבו עליי יותר טוב. אבל בלית ברירה זה עובד על האדם. האדם עובד על פי לחץ חברתי, לא פעם. להתעלם בדווקא מהלחץ החברתי החיובי הוא לא טוב. כי אז יגורר פעולות שנגד החברה. אבל בהחלט לפעול בעצמי הלכת, בדברים מסוימים זה חשוב. כי אז אדם בודק ויודע בעצמו אם זו המטרה האמיתית שלו או לא. אבל אם הוא עושה הכל כלפי חוץ, יש חשש שעושה רק כדי שירו שהוא עושה.